פחד מאובדן החירות הביא אותי אל המחקר הזה. היהודים והחופש. מראה הרחוב שנגלה לעיני כל, תואם היטב את ממצאי המחקר. כאן נדמה שהריבונות שלנו רועדת, שהסמכות מאבדת שליטה. אני מרגיש ברעד, בקצות אצבעותיי. עוד מעט נחגוג 70 שנות עצמאות, ונדמה שחוליות עמוד השדרה של החברה מתקשות להחזיק בעומס. בארבעה סימני אזהרה לפחות, כולם מהבהבים עד השמיים, כבר הופיע. בשנת 2011, בחודש יולי, יצאו מאות אלפי אנשים לרחוב וצעקו דבר אחד בלבד, צדק חברתי. צדק חברתי! והתכוונו לדבר אחד בלבד, לצדק חברתי. הם עשו זאת שבת אחר שבת, שבע שבתות, שבע פעמים, מקצה הארץ ועד קצה. ובכל זאת, הם לא נענו. בשנת 2005, בחודש אוגוסט, החלה ההתנתקות. אלפי אזרחים פונו מבתיהם בגוש קטיף בכוח ובניגוד לרצונם, על פי הכרעת ממשלת ישראל. מאות אלפי אנשים התנגדו. אלוהים לא יסלח לכם! שתמותו לא יסלח לכם, אלוהים! גירוש הם קראו לכך. הפצע עוד מדמם. בשנת 2000, בחודש ספטמבר, יצאו ערביי ישראל להפגנות רחוב סוערות ברחבי הארץ, משלבים ידיים עם התקוממות פלסטינית. 13 מפגינים נהרגו מאש שוטרים במהלך ימי ההפגנות. הדם עדיין חם. בשנת 1995, בחודש נובמבר, נרצח המנהיג הנבחר. שלושה כדורים בגב. גיבור ישראל. אהוב הלוחמים. תראו את אהבתם כאן. עמדנו מול רצון לפגוע בנו והתפתח בדיעבד. לרצון להשמיד אותנו. סגרו עלינו צבאות מצרים, ירדן, עיראק, סוריה, שאליהם נצטרפו תגברות מאלג'יר, מקווייט, מסודן ומכל מדינה ערבית שראתה חובה לעצמה ליטול חלק במלחמת המצווה כנגדנו. עמדנו לבדנו כשגבנו אל הים, אבל ללא כל מליצה. עמדנו כשסכנה איומה מרחפת מעל ראשנו. לפני 20 שנה עמד כאן הרוצח הארור וכיוון את כוונת האקדח ליצחק רבין.
הרוצח יצא מן הימין הדתי, והפצע לא מגליד. ובין השבר הזה לבין השבר הזה נמצא קרבות אינסופיים בין קהילות, בין שבטים, עימותים רציפים שעניינם הקיום בכלל. איך חיים כאן? וראינו עוד ארבעה סימנים בוערים. יוצאי אתיופיה מתפוצצים בתל אביב. אנחנו מאבדים שליטה. בדואים מתנערים ברחבי הנגב. צעירי מעמד הביניים מתנגשים בטייקוני הון. טייקוני הון מפנים מביתם את אנשי העשירון התחתון. כך זה נראה. חבר הכנסת גילאון קורס תחתיו. וכל הסימנים המזהירים, אלה וגם אלה, ממחישים היטב את נתוני היסוד. שלושה שיאים רשמיים בהם מחזיקה ישראל על פי המדד הבינלאומי. ישראל ראשונה בהיקף העוני של אזרחיה, שלישית בעומק הפער שבין אזרח לאזרח, וחוכבת העשירייה הראשונה בשחיתות ציבורית. פער עוני ושחיתות ציבורית, זה המשולש שפרק עד היום כל חברה בעולם. זה מסוכן. אבל זו כבר נקודת הקצה, שהמציאות רודפת אחרי תוצאות המחקר. התחלתי בו לפני שנים, מיד אחרי רצח רבין, ומאז הוא רק מתפתח והולך. השתגעתי אז מן המעשה. החברה הישראלית התרסקה מול עיניי, וזו פעם ראשונה שחשתי שגם חירותי שלי בסכנה. ציבור נגד ציבור ויש חיה, מיעוט נגד רוב, פירושו שהריבונות נקרעת, שהשלטון הנבחר איבד מכוחו שקמים עליו, ושהסכנה הישנה חוזרת. הרצח די טלטל אותי. לא כל כך הצלחתי להבין מה עושים מאותו רגע. והטלטלה לקחה אותי לבחינה לא קטנה. מה זו ריבונות? מה זו עצמאות? ומהו היחס העקרוני של היהודי, דווקא היהודי, למושג הזה, לעניין הזה? הגדרתי ריבונות, כפי שאנחנו מכירים אותה היום. טריטוריה רציפה מצפון לדרום, ארץ אחת לפני הכל. החוק שלנו, נציגי הציבור מחוקקים אותו. המטבע שלנו, נציגי הציבור מטביעים את המטבע. הצבא שלנו, הכוח יוצא למשימות רק על פי הנחיית השלטון. אנחנו לא חייבים במס קיום לאף שליט אחר. ויותר מכל דבר בהגדרת הריבונות השלישית, אני לא חייב לשים עליי שום סימן זיהוי שאומר שאני יהודי, שום סימן.
לא בחוב היהודים חובה על הראש, שקצה הוא מחודד והוא מזהיר את כל רועיו, שצבעו צהוב או חום או אדום, ולא במצנפות מסוגים ובצבעים שונים, ולא בגילוח מחצית הקרקפת מגולח מימין מלא משמאל, ולא בסימן מגן דוד על הגב להזהיר את הבאים מאחוריך. כבר יותר מ-1300 שנה שאנחנו היהודים חייבים לשים עלינו אין סוף סימנים. כולל הסימן הזה שאנחנו מכירים היטב היטב, הוא צרוב על הבשר, כלי צהוב, מגן דוד על החזה מלפנים, היום לפני 70 שנה. אלו מרכיבי הריבונות שלנו. כמה פעמים ישראל הייתה במצב שאני תיארתי עכשיו? מישהו רוצה לנסות? ארבע? חמש פעמים. כמה? 10 פעמים? עכשיו הפעם השלישית. וכמה שנים? כמה שנים החזקנו מעמד בתנאים האלה? ברצף 600 שנה. אוקיי. 410. לא יודע, נלך עם זה. 400? 70. 60. 80. כמה שנים? רק פעמיים בכל 3,500 השנים שלנו. בפעם הראשונה 75 שנה, ובפעם השנייה 66 שנה בלבד. צריך רק להגדיר ולהשוות ולעשות חשבון. וזה בדיוק מה שמצאנו. מאז שדוד המלך קבע את ירושלים כבירת ישראל, ושלמה בנו הקים בה את בית המקדש, מאז ועד ששבטי ישראל קראו את הריבונות לשתי מדינות עוינות, עברו רק 75 שנה. אלה היו כל ימי העצמאות המדינית בבית ראשון, 75 שנה בלבד. ובפעם השנייה, התוצאה המאכזבת יותר. מאז שיוחנן כהן גדול קבע את הריבונות השנייה, וחשמונאים תיארו את בית המקדש, מאז ועד שבניה של שלום ציון מלכה מסרו את העצמאות למלך זר, עברו רק 66 שנה. זה מעט באופן קיצוני. בדקנו את התוצאה שוב ושוב. היא מדויקת. 141 שנות עצמאות מתוך 3,500 שנה. רק 4% של חופש. והשאלה שלי היא האם העובדה שזה קרה פעמיים יכולה להביא אותנו גם לפעם השלישית. ועד כמה הפעמיים ההם מזכירות, מלמדות, אפשר להקיש מהן על הפעם הזו. כשאנחנו מסתכלים על ישראל של היום, אנחנו רואים אימפריה לא קטנה בת 8 מיליון אזרחים. הצבא הכי חזק בסביבה, מעל ומעבר לכל מחלוקת. כוח סדיר, 185,000 חייל, לירדן 100,000, לחיזבאללה 60,000. כוח מילואים, 445,000 חייל. כוח אוויר, 750 כלים, המילה האחרונה, לאיראן 660 כלי טייס. כוח ימי, 5 צוללות, שישית בהכנה. כוח אש, שאלוהים ישמור, עשרות אלפי טילים וסוגים של פצצות וגם אש יום הדין, והכל בעלות של 60 מיליארד שקל בשנה, כל שנה, חוץ ממבצעים מיוחדים. גם הכלכלה חזקה יחסית, 36,000 דולר תוצר מקומי גולמי לנפש. במצרים 10,000 דולר, בלבנון 17,000 דולר, באיראן 15,000 דולר. יצוא שנתי ב-60 מיליארד דולר, זה חתיכת הישג. סך הכל אקזיטים ב-2014 כמו תקציב הביטחון, 15 מיליארד דולר. התרבות פורחת, בחלקה בינלאומית משפיעה ומושפעה. 7,000 כותרים חדשים בשפת המקור כל שנה. 300 תערוכות חדשות, 160 להקות מחול. המדע מפואר, 7 פרסי נובל מאז 2002, 2 בכלכלה, 5 בכימיה. השגשוג נמצא בכל מקום שניתן למדידה. וכל זה
ב-69 שנה בלבד. זה נדמה כמו בונקר. אני נוסע בתל אביב, אני מסתכל על עזריאלי, אני אומר, זה יכול ליפול. זה יכול לא להיות. האם זה יכול ככה להיגמר פתאום? האם ייתכן שהכנסת לא תחוקק את חוקי המדינה? שבית המשפט העליון לא יהיה השופט המכריע? יש מישהו כאן שיכול להעלות על הדעת חיים בלי ריבונות? אם אתה יכול לדמיין לעצמך, אותך, את ילדיך, חיים בלי ריבונות, יכול? נעשה בכל זאת. לא אצלך. תעצום עיניים רגע. מדמיין את עצמי בים, אני מדמיין את עצמי בים. יו, בדיוק, מה אתה רואה? אני מדמיין, מים. מים. ומה אתה עושה? כלום, מה אתה יכול לעשות? מנסה לשחות. מנסה לשחות. מקווה. יש עוד מישהו שיכול לדמיין לעצמו את התמונה הזו? האמת שכן. וכשאת אומרת האמת שכן, מה את רואה? שאין לי חופש להיות מי שאני, בתור יהודיה. כל פעם שאני מגיעה לדמיין את האופציה הזאת, אני יותר כועסת על קטנות, על שנאה. האין ריבונות יכולה להיות מוות לעניים. האין ריבונות יכולה להיות מוות לשמאלנים, מוות למי שהולך במצעד הגאווה. זה הדמיונות שלי למה זה אין ריבונות. פעם האחרונה שלא הייתה לנו ריבונות, זאת אומרת, האלפי שנים האלה נגמרו בניסיון להכחיד את העם היהודי, שלא יהיו יהודים בעולם, והיום הזה מרחף מעלינו גם היום. אז אני מבקשת שתמשיך השיחה, אני מבקשת מכולם להתייחס לנקודת המוצא הזאת. שבה את אומרת שאם אין ריבונות, אנחנו לא נחיה בכלל. או ריבונות, או מוות. אני חושבת שככה ההיסטוריה לימדה אותנו. האם אנחנו יכולים להעלות את זה על דעתנו? אנחנו מתקשים מאוד, ואולי אפילו לא יכולים, לא מסוגלים, לדמיין את חיינו בלי ריבונות, בלי חופש, בלי חירות. אבל זה כבר קרה פעמיים, ובשתי הפעמים זה הסתיים בחדות. בום. אני אספר לכם בקצרה איך זה היה. איך התעוררו כולם לבנות ארץ מולדת, להחזיר עטרה ליושנה, לחיות מתוך חירות וחופש, בכל ריבונות וריבונות כך, והחלה בידם, והקימו ובנו והריעו והתפתחו נפלא. ואז, במהירות של שטן, בום, התרסקו. האיש הראשון שחתר לריבונות מלאה של ישראל היה דוד המלך. הוא תפס את השלטון במאה התשיעית לפני הספירה, ולא סתם הוא המלך, צעיר לעולם, שרירי, אדמוני עם יפה עיניים כבר 3,000 שנה. זה הוא שהמציא את המיתוס מעטים מול רבים, היחיד שעמד מול גוליית וניצח זה בגללו. הוא מייסד הריבונות. הוא שסימן את הדרך לחיים של חירות, של עצמאות, של חופש. אז לשבטים מוגדרים, קהילות קהילות, מסומנים ומזוהים מראש על פי שמותיהם. ראובן, שמעון, לוי, ססחר, דן, יהודה, כל 12 השבטים. בכל שבט זהות משלו, כל שבט קנאי לנחלתו, לביתו, כל שבט צמוד לדגלו, ונלחם על מיקומו בין שאר השבטים. גם אז ישראל הייתה מוקפת אויבים מכל עבר, כבר בתחילת דרכה היא נחשבה נטע זר בסביבה הזו. דוד התחיל בחברון.
מכאן יצא למלחמה. מכאן תכנן כיצד יהפוך את השבטים לעם, ליחידה אחת. אלו מלכתחילה היו מכשלה גדולה, כל שבט מלך, והמלחמות ביניהן לא פסקו. 7 שנים הוא מלך בחברון, נמסר לנו, ו33 שנה מירושלים על כל ישראל ויהודה. ישראל ויהודה, אם כך, הן שתי יחידות כבר בתחילת הדרך. זו יהודה, והיא מונה 3 שבטים, וזו ישראל, ובה 9 שבטים. דוד מחבר בין השתיים, וזה בדיוק הרגע שבו סרגל הריבונות שלנו מתחיל למדוד את ימי העצמאות הראשונה. חוק אחד, צבא אחד, מטבע שלנו, הטריטוריה רציפה מצפון לדרום, לא חייבים במס לאף ריבון אחר, ולא חייבים בסימן זיהוי להזהיר שהיהודי מתקרב. דוד מלך רציני. הוא מחבר ומדביק ובונה תשתיות, מנקה את פנים הארץ מאויב וחובש לא מעט. הוא הרחיב עד לארם צובה בצפון, לאמון במזרח, למואב ולאדום בדרום. הוא בנה, כך נוטים להניח, את עיר דוד, ובלי לנוח רגע, קבע במעשיו את ראשית החלום של ישראל הריבונית. המקום הזה שהיה בעברו כפר השילוח, יבוס ירושלים, הוא עיר דוד. אין ספק שזה ראש גבעת עיר דוד. הממצא החומרי שנמצא פה מדבר בעד עצמו. הוא מתכוון לאבן הזו שנחשפה כאן, עליה נמצאה הכתובת בית דוד, הבית שקבע במעשיו את ראשית החלום של ישראל העצמאי. בסך הכל מלך דוד על הריבונות הראשונה 33 שנה. אחריו תפס את השלטון בנו שלמה. החכם באדם. הוא אחר. הוא הרבה פחות תוקף ויותר מפתח, בונה. שלמה בונה אין סוף החלות וגני פאר חוץ מבית המקדש, שיא היצירה. גם את בית המלך וגם את בית המלכה, ועוד מרחצאות ומכונים מכאן ועד להודעה חדשה, מרחיב דעת ועונג עד בלי די. הוא כתב את קהלת, הבל הבלים הכל הבל, ואת שיר השירים, מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים. וכמו כל בן של מלך, הוא מעדיף את ההמחשה, את העונג שבריבונות, את התענוגות שבשליטה. וגם כיסא של זהב הוא עשה לו תאווה לעיניים, ויצפהו זהב מופז, רק הוא ישב עליו, ואיתו, מעט לעט, גם מי מ-1,000 נשותה. ארבעים שנה מלך שלמה על ישראל הריבונית, וזו הייתה הממלכה שהשאיר אחריו לבנו רחבעם, עשירה ובטוחה ורחבת ידיים. וישב יהודה וישראל לבטח, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, מדן ועד באר שבע. ואז, פתאום, אחרי 2 בלבד, פיצוץ מטלטל, ישראל נקראה לשתיים. 2 מדינות, 2 ישויות, עוינות ושונאות, שילחמו זו בזו עד דם, עד לחורבן. האחת יהודה, השנייה ישראל. בכך תמה הריבונות הראשונה. רק 75 שנה מאז שדוד עלה לירושלים והפך אותה בירת ישראל לעולם. ועוד נתון חשוב. רק 300 שנה אחר כך, אחרי הקריאה, אחרי אובדן הריבונות, נשרף בית המקדש. ואז אנחנו לומדים פעם ראשונה את החוק הכי דרמטי של הסיפור. קודם נלקחת הריבונות. רק שנים אחר כך, 100, 200, 300, נשרף בית המקדש.
ורק אחר כך מתחיל השרשור האינסופי של גלות ומחירה לעבדים וייאוש וכישלון. הנה, זה השביל שסימן את הכישלון הזה, את הפיצוץ, את קו הגבול בין יהודה וישראל. מגזר לבית אל ודרומה לים המלח. אני בתל גזר, עם השביל. ולמרות תוצאות הקרע ההוא, הנה גם עכשיו, בימים האלה ובזמן הזה, אנחנו שומעים על יהודה וישראל באותו מובן, של ניתוק ושל פיצול, של התנגשות. יהודה קנאית ודתית. מה שהם לא עשו ב-67, כי הם רצו לשתוק לשוחרר, רבין והחברים שלו, הוא שכח לבנות בית מקדש, אנחנו נבנה, התכוננו. ישראל מתירה וחילוני. אנחנו חייבים להיות קול של יוחנן בן זכאי שהציל את הגחלת היהודית אל מול המתאבדים של מצדה. ואם עד לפני שנים שמענו את הדברים רק מן הקצוות, עכשיו הם במרכז הזירה מפי ראשי המערכת. ראש המוסד לשעבר הודיע... היום איום על מדינות הוא איום פנימי, ולא איום חיצוני. ברגע שחברה מתחילה להיות מפולגת ברמת הפילוגיות הפנימית שלה, חוצה סף מסוים, אתה יכול להגיע לתופעות כמו מלחמת אזרחים. בין מלחמת אזרחים, שזה סוף הדרך, לבין המצב שאנחנו נמצאים בו, המרחקים הולכים ומצטמצמים. אבל אנחנו בכיוון הזה? לצערי הרב, אני חושש שכן. וראש השב"כ לשעבר הודיע... הערבוב הזה בין האוכלוסיות יביא בסופו של דבר להיעלמות של המדינה הדמוקרטית והיהודית פה בארץ ישראל. מדינת יהודה משתלטת על מדינת ישראל. מדינת יהודה הולכת וקמה דה פקטו לצידה של מדינת ישראל, וזה הולך ונעשה כמעט בלתי הפוך. כבר היום יש כאן שתי מדינות, מדינת יהודה ושומרון ומדינת ישראל. אנחנו מדברים על שני ציבורים, איזו משתי הישויות תגבר. אני קורא להיערך להקים את מדינת יהודה. וגם בתקשורת הארצית כבר בוחנים את האפשרות, חלוקה לאוטונומיות כמו שבטים, יכולת כלכלית, עשירון, מגזר מכניס, 51% מן התל"ג נמדדו במדינת תל אביב. ועימותים על ערכים מוחלטים נרשמו בכל רחבי ישראל. הבעיה היא לא הערבים, הבעיה היא השמאלנים, השמאלנים הערבים. תתעוררו! זה מאיים, ולפעמים מפחיד. החופש נמצא תחת איום. וגם מפתיע, כאילו אין למקום הזה זיכרון בכלל. רק לפני 70 שנה רדפו את היהודי בכל דרך, בכל מקום, ותראה את כל אלו. כאילו כלום. זה רק אני שחושב כך. שריפה, אחי. שריפה. יערתנו. איך קמים מן הקטסטרופה הזו? איך הם הצליחו לקום? זה לקח 800 שנה. 800 שנה, לא פחות, עד שיהודי הצליח לעמוד על רגליו וחזר וזקף את הגב ונגע בעצמאות השנייה. לא שנה אחת ולא שנים רבות, 800. ובכל יום ויום מ-800 השנה האלה, היהודי היה כלי משחק על שולחנם של מלכים אחרים. עקבותיה לא נשארו. נב ענד, גולה וחוזר, מדוכא ומושפל, ונמכר לעבד ונפדה, פדיון שבויים זו מצווה חשובה במיוחד מאז ועד היום. קובחס וחלילה השעה. היה צריך לעבור את הכובש הפרסי ואת הכובש היווני, ואת הגלויות, ואת בזיזת האוצרות, ואת הסורים, ואת אנטיוכוס, ואת כל סוגי הצווים שבעולם שמחייבים כל יהודי לחדול מלהיות יהודי. החיים הוא הזהות כל יום. 800 שנה. איסור על הלימוד, ועל התפילה, ועל המילה,
ועל הקורבן עונש מוות על כל תג ותו של קיום חוקי היהודים והמוות בתלייה. אכזרי ופומבי כמקובל על עץ או על צלב תלוי בנסיבות, הראש למטה, כפות הרגליים למעלה קשורות, וכך שעות על שעות מול עיני כל בני הבית בכיכר העיר. ויוסף בן מתתיהו העיד. היו מייסרים אותם בשוטים ומתעללים בגופם, ועודם חיים ונושמים היו צולבים אותם. ואת נשיהם ואת בניהם שמלו למורת רצון המלך היו חונקים, ותולים את הילדים על צוואר הוריהם הצלובים. מתתיהו החשמונאי התפוצץ בדיוק במצב הזה כאן במודיעין. הוא מול צו, הוא מול עוד גזרה, הוא מול זהותו. הוא אב לחמישה בנים, ירושלמי לשעבר, הוא כבר לא ילד. ובלי מחשבה תחילה מתוך הבטן מייצר את אקט המרידה של בית שני, המרד שלא היה כדוגמתו. ואיזה מורד הוא היה, חכם ומלהיב ומנהיג. הראשון שהתיר את הקרב גם בשבת, שוויתר על כל נכסיו כשמרד, שגייס את בניו אחד-אחד כל החמישה. פתאום, אחרי 800 שנה, דיבר מי שלא דיבר. ומתוך ישראל הדלה והמושפלת, התעוררות עצומה. התגייסות מלאה להחזיר עטרה ליושנה. לשוב ולהיות עם חופשי, לתאר את בית המקדש מי כאדוני אלוהינו, להדליק מחדש את המנורה ולהשיג את עצמאות ישראל השנייה. שנתו הראשונה של המרד היא שנת חייו האחרונה של מתתיהו הכהן. הוא מצווה את חמשת בניו למות על החוקים, ולהמשיך במלחמת העצמאות שלהם עד שיגיעו אל הריבונות ויוכלו לחיות על פי החוקים שינהיגו. זה לא קורה ביום אחד. לקח 35 שנות מלחמה במערכה רציפה, והתלהבות אזרחית גדולה במחיר דמים גבוה במיוחד. בהובלת הבנים, יהודה המכבי המצביא מטהר בית המקדש, הוא יהיה לכם לראש במלחמה. יונתן הבפסי, הוא עלה מן הגליל. ושמעון התרסי, כי לא טוב מהחי אנוכי שיחוס על נפשי. כל אחד מהם השיג עוד מטר בדרכם למטרה הראשונה. כאן זה קרה, על הגבעות האלה, בכל הסביבה הזו. עוד רגע יבואו הבתים החדשים של מודיעין ויחסו הכל. מכאן הם התחילו. אבל רק נכדו של מתתיהו, המלך והכהן הגדול יוחנן אורקנוס, מגיע לרגע הנדיר הזה, עצמאות ישראל מלאה, עצמאות ישראל השנייה, על פי סרגל הריבונות שלנו. טריטוריה רציפה, הוא כובש בחזרה את כל הר חברון ומנקה את כל הקו הירוק מאויב. החוק שלנו, יוחנן הוא המלך והוא הכהן, וסנהדרין קובעת הלכה. הכסף שלנו הוא הראשון שטבע מטבע חתום פעם אחת כנשיא ופעם אחת כחבר אחד מקבוצה. הצבא שלנו הראשון ששילם שכר חודשי לחייל יהודי ובנה כוח התקפי במיוחד. יוחנן כהן גדול דמה מאוד במעשיו לדוד המלך, מייסד הריבונות הראשונה. אחר כך נמצא שהראשונים דומים תמיד, ושנות התחייה כאן כשנות התחייה שם. ובדיוק ברגע בו הפסיק לשלם מס עבור מגידו וגזר, והיהודי חופשי בארצו ובלי סימני זיהוי,
הושלמו כל התנאים, ואנחנו מתחילים בספירת שנות העצמאות של הריבונות השנייה. עצמאות ישראל המתעוררת החלה נפלא. מחזירים מטרה ליושנה. הם חיו טוב? אני חושב שכן. כן. מוצאים תכשיטים, כן. מוצאים כלי איפור, סיכות ברונזה וטבעות. אלה אבני כלא, כלי נשק מאוד יעיל. אתה חוטף את זה בראש וזהו. כן. איך זורקים את זה? כלא שם. כן, רצועה בדיוק. כן. הם מקימים בית בד גדול, וזה לא רק לצרכים האישיים, זה... למכור. למכור החוצה, כן. יש להם גת תעשייתית. כן, ממש תעשייתית. כן. כאילו אתה... כן, מפעל. עוד כמה היא? 150 לפני הספירה. יש אבן מעל? בדיוק, יש אבן כמו גלגל מעל. כן. חמור מסובב את האבן, אנחנו במסלול של החמור. אנחנו כל הזמן במסלול של החמור. וגם אתה חושב שיוחנן אורקנוס היה מלך רציני במיוחד? אני חושב שכן. גם אני חושב כך. בהחלט. הקבלה שלו היא של דוד המלך. הרחבת הגבולות, ביסוס המדינה. הרחבת הגבולות והביסוס הפנימי, הניסיון לייצר הדבקות. פוליטי גם, כן. נכון? זו התחושה שלי גם, כן. מה נדפק בהמשך? 30 שנה מלך יוחנן כהן גדול על ישראל, ו-24 מתוכן על ישראל הריבונית בחופש מלא. אחריו מלך בנו אריסטובולוס, 3 שנים בסך הכל עד שנטרפה עליו דעתו, ואז הגיע ינאי, המלך אלכסנדר ינאי. והוא בוער וכובש ומרחיב, ורואה בכוחנו את ביטחוננו. ינאי גייס צבא בין 10,000 חיילים, יהודים וזרים, גם שכירים בכסף מלא. כולל חיל רגלים, חיל פרשים רכובים וחיל מכונות מצור. ועם כל הכוח הזה, הוא טורף את הגבולות. עד גמלה ועד סידון בצפון, כל עבר הירדן במזרח, עד רפיח בדרום וגם אחרי. היום גבולות אלה הם חלום אנשי שבט הכיפה הסרוגה. ישראל השלמה, ישראל הגדולה, שטח משוחרר לא יוחזר, זה כבר צו הלכתי. אנשים פה איבדו את הילדים שלהם! מי אתם שאתם תוציאו אותם? מי אתם שאתם תוציאו? אנשים שהילדים שלהם איבדו את הרגליים! אנשים פה איבדו את הרגליים! מי אתם? אנחנו יהודים! מה בחברון אתם הולכים? מה בישראל? מה בישראל? אנחנו יהודים! מה זה? מה זה ביטחון שוטף פה? אחד הדברים השווים בין התקופה של ימי בית שני והתקופה שלנו היא העובדה שהעם פוגש מחדש את הלאומיות שלו. אנחנו עוד לא יודעים לאכול את זה עד הסוף, זה לא לאומיות כמו אצל עמים אחרים. הדת היהודית היא דת לאומית ביסודה. מבדילה בין היהודי והנוכרי עם כל מיני הלכות ואיסורים, אבל היא לא לאומנית. היהודים התחילו לעורר את הרגש הלאומי הזה שלהם כבר בימי עזרא ונחמיה, ועוד יותר חזק בימי המרד החשמונאי, והחשמונאים כמובן העצימו אותו, משום שזה היה הדלק המרכזי של הממלכה שלהם. שמעון החשמונאי, כששואלים אותו למה הוא כובש את יפו, אז הוא אומר, זה ממש הסיסמה של הלאומנות, לא את ארץ זרים כבשנו, את ארץ אבותינו. זה ממש, אתה רואה את הרגש הזה נולד. הרגש שנולד זה עתה התפתח יפה, ואיתו גם הוויכוח המר בין מחירה של מלחמה אינסופית לבין גבולות נרחבים. אבל ינאי לא כל כך השגיח בקטנות האלה ונטע לחסל כל מתנגד. הוא טס קדימה. הוא בנה מבצרי עוצמה לאורכן של הגבולות. את הסרטבה ואת אלכסנדריון ואת גמלה. הוא שהחל בבנייתה של קיסריה, והוא שהחל בבנייתה של מצדה,
המבצר שלו היה כמותו. ישראל תדע להגן על עצמה. זה נראה כמו בונקר. גנאי מלך על ישראל העצמאית 27 שנה. הוא משאיר ממלכה חזקה במיוחד. אנחנו בשנה ה-54 לריבונות השנייה, והאימפריה הקטנה לא עוצרת. אחריו ישבה על כיסאו אלמנתו שלום ציון המלכה. 10 שנות שלטונה של שלום ציון המלכה מתוארות בטקסטים שלנו כתור הזהב של ישראל. השנים היפות והנהדרות שידענו מאז ועד עתה. שלום לציון. משאת נפש כל יהודי, חלום הדורות. בנות ישראל נקראו על שמה של שלום ציון, ולא היה יותר מתקופתה של המלכה. וכך תוארו ימי מלכותה מילה במילה בתלמוד שלנו. שהיו גשמים יורדים בלילי שבתות, עד שנעשו חיטים ככליות, ושעורים כגרעיני הזיתים, ועדשים כדנרי זהב. אלו תיאורים שמלמדים על עוצמה של מקום, על גודל, על תחושה טובה, בטוחה. זה מסגשג, זה פורע. שלום ציון מלכה 10 שנים. היא השאירה אחריה את הממלכה בדיוק במצב הזה, שבעה ורחבת ידיים. 64 שנים לעצמאות ישראל. בנה יוחנן עלה לשלטון, מלך וכהן גדול. ואז, תוך שנתיים, במהירות שיא של שטן, פיצוץ, בום, ריבונות התרסקה, שוב התרסקה, שוב תוך שנתיים, ושוב מסי לנפילה חדה. בחורף 63 לפני הספירה, פומפיוס הרומי הגיע לבירת ישראל, ופשוט לקח אותה. עוד נספר איך הוא הגיע פתאום, ומי בדיוק הזמין אותו אלינו, אבל עד אז, עם כניסתו של פומפיוס לישראל, ותפיסתו את השלטון בירושלים, נפלה שדודה העצמאות השנייה, ובאה קץ על ריבונות ישראל. החופש לחיות על פי החוקים שלנו תם באותו רגע ממש. חיים בלי חירות. ואזרחי ישראל ראו בעיניים קרועות לרווחה כיצד נקרעת הממלכה שבנו בדם ובזה הגדולה. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. העצב אין לו סוף. סרגל הריבונות שלנו, עצמאות ישראל השנייה החזיקה 66 שנה בלבד. זהו, זה הכל, בלי הנחות. אחרי כל המלחמות, כל המאמץ, כל החללים, בכל שנות השיעבוד שקדמו לכל המלחמות, בכל הלקחים, בכל המסקנות, זה באמת מעט מאוד.
התוצאות הראשונות של המחקר הפתיעו אותי מאוד. עצמאות ישראל, הריבונות שלנו, לא הצליחה לחצות את גבול הדור השלישי. חיים לרגע. זה נשמע מחריד. אבל זאת תמונת המציאות. זה המפתח. ריבונות ישראל כבר קרסה פעמיים, ובשתי הפעמים תוך כשנתיים. השנתיים האחרונות האלה, מה קורה דווקא בהן? ולמה זה קורה כל כך מהר? האם היהודי לא יכול להחזיק בריבונות משלו? זה גנטי? מולד? על פי המחקר, ישראל נקלעה בימים אלה לטווח שנות הסכנה, בין 66 ל-75 שנות עצמאות. עליתי לירושלים, לאחד שמופקד היום על שלמותה של המנורה. אנס. מה שלומך? אנחנו הולכים לראיון. 100%. אני קראתי את מאמרך המאוד פסימיסטי, ואני גם יודע את מאמרו של הפילוסוף האנגלי אשר אמר שהפסימיזם, פשוט רשמתי את המילים האלה, שזה, הפסימיזם הוא מפתח, זאת אומרת, הוא מאוד מפתה, כי הוא מסיר אחריות. אני לא פסימיסט. לא, אתה, אבל נבואתך היא נבואה, נבואה קשה, תשמע, משה רבן... אני אומר זאת החזית, זה לא נבואה. משה רבנו, בשירת האזינו, מהביע פקפוק גדול. נכון. כי דור תהפוכות המה, בנים אין אמון בם. זאת אומרת, וישמן ישורון, ויבעת שמן תאווית הכסיתה. וזה הוא אומר, לפני שבני ישראל... הכל מתחיל בכלל. שבני ישראל נכנסים, נכון. והולכים ליצור את האומה העברית, שמבית עבדים הופכים להיות עם חופשי בארצו, והוא בפרשת האזינו מפקפק בכלל בשאלה, האם העם היהודי יכול לחיות נכון, תחת ריבונות שלו. זו בדיוק השאלה, חשבתי. הנסיך חי בתוך עמו. אבל אני לא פסימי. זו רק תוצאת המחקר והשאלה שבעקבותיה. האם היהודי יכול לקיים ריבונות משלו? מלכות בית ישראל הראשונה, מלכות דוד לשלמה, 80 שנה. בית שני, 70 שנה. נכון. אבל צריך לזכור שעם ישראל שחזר לארצו, בתקופת יהושע, חי בשבטיות 400 שנה. זאת אומרת, המופלא במאמרך הוא, שדווקא בשבטים, אני לא יודע אם הדברים האלה יכולים להיות היום, אבל שדווקא בשבטים, אנחנו הצלחנו להחזיק ריבונות של 400 שנה. וכאשר התחברנו, התפרקנו. כן, והחיבור, ראינה, הוא גם דבר שז'בוטינסקי ראה בו את אחד הדברים החיוניים ביותר לקיומה, ולהגשמתה של הציונות. ואתה רואה שייחודים לפעמים מביאים לידי מצב שבו אנחנו מתקשים לקיים את הריבונות שלנו. כי למשל, אם אנחנו חוזרים לימינו אלה, גבולות הגזרה בין בית המשפט העליון לממשלה ובין שניהם לכנסת, הם שאלה של בניית ריבונות. אבל השאלה של מוסר מלחמה היא שאלה של ריבון. זאת אומרת שאתה כבר בריבונות, אתה צריך שיהיו לך ערכים שאם אתה מוכן לוותר עליהם, או שומע קריאות כאלה ואחרות משבט כזה או אחר, שקורא לך לבוא ולהסיר מעליך כל מערכת שהריבונות מחייבת, כמו מוסר, אתה יכול להגיע למצב שבו תתפרק מבלי שיבואו עליך אויבים. אתה תתפרק בגלל שאתה לא תוכל לקיים חברה. השאלה הזו משגעת אותי. האם היהודים מסוגלים לקיים חברה? האם אפשר שלא? המשכנו במחקר. ביקשנו לדעת מה בדיוק קרה בשנתיים האלה שבסופה של כל ריבונות, בין השיא לבין הקריסה. מה השתגע שם? מצאנו דפים ריקים פחות או יותר. צריך תמיד לשאול את השאלה לא מה נכתב, אלא גם מה לא נכתב ועל ידי מי לא נכתב, ואם נכתב, למה לא נשמר?
מכיוון שיש אינטרסים עמוקים בנושא הזה, לא בכל מקום אנחנו מוצאים את מה שרצו להשאיר לנו. מישהו לא רצה שתמצא את זה, ולכן הדבר הזה לא מופיע. היסטוריה מביכה, בדרך כלל לא הופכת למורשת. לא מצאתי. מחקר אחד? זה, אתה צודק. זה בעיה של המחקר. המחקר שלנו באוניברסיטאות מתמקד ותהליך של התמקדות ממשיכה והולכת על קטעים יותר ויותר קטנים, וכתוצאה מכך מאבדים את המכלול הכללי, נכנסים אל השאלות הפרטיות באיזה ציר הצבא הרומי יתקדם, והאם אנטיגונוס היה שבוי עם כבלים או בלי כבלים על הידיים שלו. לא שואלים את השאלות הגדולות. מכל אלפי המחקרים כולם, אף לא אחד מספר מה בדיוק קרה בשנתיים שבהם איבדנו את העצמאות. את החופש. רק אזכורים. כרוניקה קצרה של איבוד עצמי לדעת ומראה מקום. אין שום ספק, אנחנו יודעים להחביא היטב היטב את חרפתנו. אבל אני אספר לכם את כל מה שמצאנו במחקר. את תולדותינו באמת. מה קרה כאן, במקום הזה, בין היהודים, באותן השנתיים. שני בנים היו לשלום ציון המלכה, יוחנן הורקנוס ויהודה אריסטובוס. יוחנן הוא הבכור המיועד למלוכה, יהודה הצעיר קריזמטי ולוטש עיניים, ושניהם מקבלים את ממלכת ישראל בשיא פריחתה. בשנת עצמאותנו ה-64 ידענו גם לעסוק בדמותינו ובזהותינו. וזו הייתה זהותנו באותה שנה על פי המחקר. דקה אחרי מותה של המלכה פיצוץ בין אחים. יהודה מתנגד לדין הירושה ודוחה בשתי ידיו את מלכותו של אחיו. המריבה על הכתר הסלימה במהירות למלחמה ממש. זה נגד זה, יוחנן נגד יהודה, ומאחורי כל אח, כל טוען לכתר, עומד ותומך חצי עם. זאת תמונת המפתח. מאחורי כל אח, עמד ציבור גדול ועצום. מאחורי יהודה עמדה האליטה, הצדוקים, הכהנים, המתונים. מאחורי יוחנן עמדו הפרושים, העשירונים הנמוכים עם חכמי הדת, כולם יהודים וכולם בני המקום. המלחמה בין שני האחים, בין השבטים, נמשכה חודשים ארוכים. מי ישלוט במי? ועומק הפער שבין המחנות לא אפשר שום גישור. אין דיבור. בסיבוב המלחמה המכריע ביריחו, בין ארמונות הקיץ, ניצח יהודה הצעיר ואיתו הצדוקים את הבכור יוחנן. זה לא נגמר. יוחנן הפסיד, אבל חשב על הגרוע מכל. לפנות לפומפיוס הרומי שישב עם צבאו בדמשק. הוא ידע שאם הרומי הזה לצידו, יכה בצדוקים ויחזור עם כיסאו. והוא גם ידע את המחיר. יוחנן קבע עם פומפיוס בדמשק. יהודה אחיו מיהר אחריו שלא יישאר מאחור. שניהם התרפסו שם כראוי וגם העניקו למיועד מתנות יקרות ערך. הכל רשום, אבל זה לא הכל. עוד משלחת של יהודים יצאה לפומפיוס מטעם העם, הציבור, שאינם חברים במחנות הנלחמים. אז שלוש משלחות יצאו לבקש את שלטונו של פומפיוס. כלל ישראל. פומפיוס בחן את שלוש המשלחות, הוא צריך לבחור רק באחר. סוף ימי בית שני יש מתיחות פנימית אדירה. מאבק פנימי בכמה גזרות. היה ויכוח חברתי, סוציאלי, בין עניים ועשירים. פער חברתי הוא המחולל. יש גזרה דתית. מהי בדיוק הדת היהודית? ויכוח דתי קלאסי. הסתלקות מאוד בעם ישראל. מי יהודי ממי, ומהו הדתי הנכון, ואת מי אלוהים יאהב יותר. המתח הדתי פיצל תמיד. ויש ויכוח פוליטי. מי שולט, ומהי הארץ, ושל מי האדמה, ההכרעות שהביאו לרצח המנהיג. המתח התפוצץ כאשר שלושת החתכים האלה
כי התחילו לאט לאט להסתדר ונוצרו שניים שלושה גושים מרכזיים. דהיינו שאותם צדוקים היו גם המתונים וגם העשירים וגם האליטה דתית מסוימת, והצד השני גם הוא התחדד, זה בסופו של דבר יצר את הפיצוץ. יוסף בן מתתיהו מתאר את מריבות האחים, את המלחמות שממש נגרמו, רציחות של אנשים, קרבות של ממש. אנחנו למשל שומעים שהיה בין בית שמאי ובית הלל, שזה כבר בתוך הפרושים, ממש בלב הממסד הפרושי, מאבקים שנגמרו בהרוגים, ויש אפילו יום אבל בכף ג' באדר, יום אבל שנשכח בינתיים, לזכר היום הזה שבו הרגו תלמידי בית שמאי ותלמידי בית הלל זה בזה. אז צריך להגיד את האמת, ובשעה הזו אין חשובה מן האמת. בני ישראל רצחו זה בזה, שרפו זה את זה, והתחננו בפני פומפיוס שיכריע ויקח מהם את הריבונות. בחורף 63 לפני הספירה, פומפיוס הגיע לכאן עם צבאו על פי הזמנתנו. עלה על ירושלים, הרג במתנגדים, המליך את יוחנן ולקח את ריבונות ישראל לרשותו. ותוך שלושה חודשים, בהנף יד, קרא את גבולות ישראל והשאיר אותנו רק עם השטח הזה. כל היתר הוא עבר לאחרים. זהו, נגמר פעם שנייה. כמאה שנה אחרי שבית המקדש שוחרר על ידי יהודה המכבי. מאה שנים בסך הכל. אחרי כל המאמץ ההירואי של דור המרד, אחרי עשרות אלפי החללים, ובעיקר אחרי תחושת החופש, החירות, זה מעט מאוד. העם היהודי מדבר כל הזמן על גאולה. גאולה נמצאת עמוק עמוק בתוך הכתובים המקראיים. עכשיו באו החשמונאים, כשהם כבר נישאים על גל של תקוות משיחיות, שהנה אנחנו הולכים לחדש את מלכות ישראל, ומחדשים את מלכות ישראל. ואז מתברר, מה שבעצם היה צפוי, שגם אנחנו לא יודעים לנהל מדינה כנראה כל כך טוב, והמדינה הזאת היא לא מושלמת, והפער הזה זועק, כשמצד אחד יש תומכי השלטון, הכהנים, הצדוקים, ויש המון העם שאומר, זה לא מספיק לי, אני רוצה הרבה יותר. שהם הפרושים. הם הפרושים, והם הציבור הרחב, בתוכם צומחים הקנאים שהולכים עם הרעיון הזה צעד אחד נוסף. ואומרים, בואו נביא את הגאולה בידיים. הלא יהודים, גם הנוצרים, גם הפגנים, קוראים לזה רוח שיגעון. רוח שיגעון אחזה את היהודים. אני יכול לראות איך המשיחיות הזאת צומחת מלמטה. היא לא צומחת מן הממסד. גם כיום, מלמטה המהפכה הזאת הובילה, והיא ממשיכה להוביל. ומושכת אחריה את הממסד שמתיישר לפי התלמידים שלו. המשך הפעילות המשיחיסטית קיצונית בהר הבית תביא לחורבנה של מדינת ישראל. ישנו אויב המסכן את עתידנו ואת עתיד ילדינו. האויב הזה הוא הקנאים. האויב הזה הוא הקנאות. אחיי ואחיותיי בל נטעה, המאבק באלה ששורפים מסגדים איננו בין אנשי שמאל למתנחלים. זהו מאבק בקנאים, המאבק באלו החוברים לגרועים שבאויבינו, החותרים תחת זכותה של מדינת ישראל להתקיים, איננו מאבק בין ימין לשמאל או בין יהודים לערבים, זהו מאבק בשוליים קנאים. רבותיי, אינני מתיירא לא מן הפרושים ולא מן הצדוקים. אני מתיירא מאלה שאינם מהססים לשבור את הכלים בשם צדקת דרכם, מאלה שאינם חוששים מחורבן בית שלישי. מתח חברתי, זה השורש. יכולת לקיים חברה לאורך זמן, פגומה, משהו פגום שם. וריבונות, עצמאות, זו רק תחנה ראשונה בחיים של מדינה. חוליות עמוד השדרה של החברה לא החזיקו בעומס. זו לא פסימיה. זה מה שהיה. אלה תוצאות המחקר.
אני באמת מצטער לדעת את כל זה. שבר של חברה עלול להיות גם חומר נפץ מרסק. וזה בדיוק מה שקרה לריבונות של דוד ושלמה בשנתיים האחרונות. וגם שם, מיסי לקריסה, תוך שנתיים. כרוניקה פשוטה, שלמה המלך מת, בנו רחבעם עלה לשלטון. זה קורה כאן בשכם, דור שלישי לריבונות. וילך רחבעם שכם, כי שכם בא כל ישראל להמליך אותו. אבל איך שהניח על ראשו את הכתר, מעצור, מרד, מרד מלא, רוב הציבור. ירובעם שעמד ודיבר מול המלך החדש, זקוף והעוד במיוחד, הוא שנבחר לייצג את השבטים המורדים. אי אפשר עוד לשאת בנטל, אמר לו, אביך הקשה את עולנו ואתה הקל מעבודת אביך הקשה. המלך רחבעם מדד את ירובעם המורד, הם בני אותו גיל בערך. הוא רצה להגיב מיד, עצם הדרישה הכעיסה אותו, אבל הבליג, ואמר, אתייעץ ואחזור עם תשובה. עד שהמלך החדש התייעץ עם החברים שלו, נבדוק על איזה מאמץ בדיוק דיברו שבטי ישראל. מה היה להם שם קשה עד כדי כך? עד כדי מרד בשיא של פריחה. מי פרח? זאת תמיד השאלה. מי הצליח להריח מפריחתה של האימפריה? וכדי לענות על שאלת המחקר האחרונה, נכנסנו עוד קצת פנימה לגעת בחוליות החברה אז בריבונות הראשונה. בני ישראל מנו כ5 מיליון איש, מתוכם 1,300,000 גברים. ותהי ישראל 800,000 איש חיל, ואיש יהודה 500,000 איש. הם נחלקו ל-12 מגזרים, סקטורים בלשוננו, שבטים. לכל שבט זהות משלו, כל שבט צמוד לדגלו ונלחם על מקומו בין שאר השבטים. בני שבט יהודה היו נבחרים מן היתר, מיוחסים. זה שבטו של המלך, מקורבים וקרוביהם, אליטה לכל דבר. רק מן השבט הזה מונו למשרות המפתח, קציני צבא, פקחים, פקידי מס, וצעקת הציבור על שחיתות הצמרת עלתה לשמיים. מדוע גנבוך אחינו, שאלו את המלך, ומרדו בו פעם ועוד פעם. ועוד נתון, כל בני שבט יהודה היו פטורים מתשלום מס. כן, האליטה השלטת לא שילמה מס. כל האחרים שילמו בריבית ובעבודה קשה. הון ושלטון מכנים זאת היום, חלוקת הון מפלה ושחיתות ציבורית שמרסקת חברה. זה הרי המשולש שלנו. הנה אנחנו, על פי המדד הבינלאומי, תוך 20 שנה התרסקות מן המקום ה-14 למקום ה-39, בין 10 צייני השחיתות בעולם. נשיא. משה קצב ענס. ראש ממשלה. אהוד אולמרט, בוגד שמועל בציבור. שר אוצר. ושר האוצר לשעבר אברהם הירשזון גנב מהקופה הציבורית 2 מיליון שקלים. שר משפטים. מר חיים רמון, הורשע פה-אחד. בעבירה של מעשה מגונה. שר ביטחון. פואד בן אליעזר, שוחד, מרמה, אי דיווח והלבנת הון. כולם עבריינים. זאת טלטלה גדולה. והיא מתעצמת פי מיליון מול קשיי הקיום של הציבור וחיי היומיום. עשרות אלפי פועלים עסקו בבניית היכולות של שלמה על פי צו. 10,000 פועלים חטבו עצים בצור. 80,000 חצבו אבנים בהרי ירושלים. 70,000 סבלים סחבו את העץ ואת האבן, 160,000 בסך הכל, כל יום, שהם כ-12% מן הגברים בישראל. וכולם חייבים ב4 חודשי מילואים כל שנה מס עבודה. את ארזי הלבנון שחטבו בצור הובילו לנמל. משם השיטו אותם לאורכו של הים דרומה עד ליפו. ביפו אספו הסבלים את ארזי הלבנון והובילו אותם דרך היבשה לירושלים, 70 קילומטר ברגל, בעלייה. זה מסלול העץ. מסלול האבן מפרך לא פחות ונע סביב הרי ירושלים. אבנים עצומות לכל ההיכלות,
כל אבן כחמישה על שלושה מטרים בממוצע. ואת כל האבנים ואת כל העצים סחבו 70,000 סבלים לירושלים, הכל על פי צו. לא רק עץ ואבן, גם חפירת מנהרות. אנחנו יורדים אל מערכת המים של ירושלים, אותה חפרו וחצבו המילואימניקים עם איזמל ואבן. עם איזמלי ברונזה, עוד אין ברזל בעולם אפילו בתקופה הזאת. זה עוד לפני שפיתחו את היכולת לצקת ברזל. הדרך סודית, מבוצרת. זו אבן היסוד של הכותל המערבי עם הכותל הדרומי, אבנים ראשונות. מכאן יצאו להביא מים ממעיין הגיחון, וכאן גם המליכו את שלמה. פה על גיחון מתחוללת ההמלכה של שפיכת השמן על ראשו של שלמה על ידי נתן הנביא וצדוק הכהן, כאשר הגיחון מקבל את השמן שנשפך על ראשו של שלמה ויורד אל תוך המים וצף עליהם. יש משל מאוד יפה של רש"י, שמן צף על מים כפי שמלך צף מעל עמו, מלך תמיד יורה מעל עמו, לא מתערבבים אחד עם השני. מורם זה לא מילה. ניתוק כופר גדולים מאלה לא מצאנו. כשרוב הציבור עבד כמו משוגע, חצר המלך פרחה, ההיכלות נבנו בזה אחר זה, והמלך בארמונו עם אנשיו ואלף נשותיו התענגו עד כלות. השמפניה זרמה. על שולחנו יום-יום ארוחות שחיתות עין לא ראתה. ויהי לחם שלמה ליום אחד, 30 קור סולת ו-60 קור קמח, 10 בקר בריאים ו-20 בקר ראי, ומאה צון לבד מאייל וצבי ויחמור וברבורים אבוסים. האיש הפשוט לא ראה ברבור אבוס גם בחלום. הוא חצב או חטב או סחב או שמר ואכל כמו כולם את המאכל הכי זול בסביבה. זה קלי, זה גרעיני חיטה כלואים באש. את זה צוות בועז לרות. פופקורן בשפה שלנו מזין ומתפצפץ ומצריך שיניים חדות. אם זה הפופקורן התנכי, אז זה חטיף האנרגיה התנכי, השישה. מאושש ואנרגטי ונחטף על ידי זוגות של אוהבים. סמכוני באשישות. רפדוני בתפוחים. תפוחים, כחולת האבן. קמח חדשים פלוס דבש, כלום בשר. חובזה. זה נקרא בעברית חלמית. עם המון שום ושמן זית, צמחי בר ירוקים מלקטים ואוכלים. זה נזיד עדשים. עדשים עם בצל, כמון ומלח, ואוכלים עם הפיתה. מקפה פול? מקפה בין נוזל למוצק, המון שום, פול ונענה, ומטביעים בשמן זית. זה מראה השולחן של בני ישראל אז, שום ברבור, רק קטניות וצמחי בר מבוקר עד ערב, כל השבוע. וזה מראה שולחן העוני של ישראל בריבונות השלישית. אצל עידה וחיים מרגוליס בבית שמש, 2,700,000 עניים. אני קונה כנפיים, 13 קילו, שזה 8 שקל לקילו, ואוכלים כל השבוע. יומיים מרק, יום כנפיים בתנור, יום כנפיים תפוח אדמה. שקטת אורז. זה חתיכות של כנף. אני מרתיח לה את זה טוב מאוד רכים, כי אין לנו שיניים. ראשונה בעוני על פי המדד הבינלאומי, למרות כל עושרה ועוצמתה. כל קשיש חמישי, כל ילד שלישי. בצפון ובדרום כבר מצאנו, חיים 6 שנים פחות מאשר במרכז הארץ, העוני הורג יותר. והפער בין אזרח לאזרח משגע את כלל השבטים.
ישראל היא השלישית על פי המדד הבינלאומי בעומק הפער שבין אזרח לאזרח, למרות עוצמתה, למרות ניסיונה. קיסריה וג'יסר א-זרקא למשל, מודל מאפיין של פער בין אזרח לאזרח, מרכז הארץ, על כביש החוף, רק 200 מטר בין השתיים. זו הכניסה לקיסריה, כל פרח במקומו והדרך רחבת ידיים. וזו הכניסה לג'יסר, מתחת לכביש, ומסלול אחד יספיק ליוצא ולנכנס. פנינו ימינה, שוב ימינה, פנינו שמאלה, שוב שמאלה, שוב ימינה. הגענו למרכז. לקיסריה 5,000 תושבים, לג'יסר 14,000. לקיסריה 15,000 דונם, לג'יסר רק 1,500. וכדי שלא יהיה ספק בין אלו לבין אלו, בין אני לבין עשיר, בין קהילה לבין קהילה, הקימו אנשי קיסריה חומה מפרידה ומגדירה היטב, ושתלו כאן גבעה של ממש. זו ג'יסר בעונייה, 60% מתחת לקו העוני. וזו קיסריה באושרה, אף תושב לא עני. הפער מגדיר קהילות ושבטים. לכל שבט זהות משלו, כל שבט צמוד לדגלו, ונלחם על מקומו בין שאר השבטים. מנעוריי, וכאדם שחווה את הקמת המדינה, את המאבקים טרום-מדינתיים בתוך היישוב היהודי, בין היישוב הישן לעלייה השנייה, בין הספרדים לאשכנזים, כל הכור היתוך הזה היה בעיניי לצנינים, כי אמרתי, איך אתה יכול לכפות מערכת שלמה של מסורת, של אמונה, של דרך חיים, ולבוא ולומר להם, אנחנו מבטלים את הכל, ואנחנו הופכים להיות עם אחד, מאוחד ומיוחד. בתחילת הדרך, המציאות כביכול תפחה על פניי ואמרה, תראה, אולי הם צודקים. הרי כולנו הולכים לצבא. הצבא הוא זה שמשמש את כור ההיתוך. במידה רבה צדקו. במרוצת השנים, אנחנו הבנו שאין 80% שהולכים לצבא. העם הלך ופחת. החיילים התמעטו והלכו. הציבור הערבי גדל. הציבור החרדי כמעט הכפיל את בניו, כאשר אתה קורא סטטיסטיקה פשוט, אתה קורא שהעם מפוצל לארבע מערכות, כל אחת מהן נזקקת למערכת לימודים שונה, זרמים שונים בחינוך, נוצרו פערים קשים ביותר בינינו ובין החברה הערבית. נוצרו פערים קשים מאוד בין החברה החרדית והחברה החילונית. נוצרים פערים היום בין זרמי היהדות השונים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה באמת בתקופה שחוזרת, שהיא תקופת שבטים. אחרי 3 ימים חזר המלך החדש רחבעם מן ההתייעצות עם אנשיו. הוא מדד את ירובעם היטב והניד בראשו לשלילה. אבי הכביד את עולכם, אמר לירובעם, אני אוסיף על עולכם. אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. ירובעם ענה לו מיד, חד וברור, פיצור, חיתור, אין דיבור. מה לנו חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי, לאוהליך ישראל. זהו, נגמר.
מכאן, נדמה שהריבונות שלנו רועדת. אני מרגיש ברעד, בקצות אצבעותיי. חוליות עמוד השדרה של החברה מתקשות להחזיק באומס. סיימנו את המחקר, ואין לנו עוד צורך בפרטים נוספים. מצאנו שהפער בין אזרח לאזרח הוא המכנה המשותף. שההתרסקות מהירה תמיד. ושתמיד זה אנחנו שוויתרנו על המשכו של הקשר בינינו. שההתחלה מלהיבה, שהסיסמה להחזיר עטרה ליושנה עובדת על כל הדורות. שלוקח 35 שנות מלחמה רציפה עד שהם משיגים ריבונות, ורק שנתיים לאבד אותה. שהיכולת להחזיק בחברה אחת לא מתקיימת. שמשבר חברתי מוביל את היתר, שהקנאות צומחת עם המשברים. שמלחמת אחים, אומרת כללי, או רצח מנהיג, מתרחשים סביב שנת ה-50 כך בכל ריבונות. ושהמעגל חוזר על עצמו, שהדמיון מצמרר, ושעצמאות ישראל עדיין לא הצליחה לחצות את גבול הדור השלישי. ובסוף, בסוף חשבתי שאתם כולכם גם חייבים לדעת את כל אלו. ולהיחלץ ביחד, זה אפשרי, זה אנחנו, זו הרי הפעם השלישית. ואני לא נשאר עם זה לבד.